להזמין לבמה ריקוד מרגשת זוכי אליפות העולם שנערכה ביפן לריקודים סלוניים בכיסאות גלגלים. הם קיבלו את הגביע מהקיסר היפני. הבחור הזה אדם גרינפלד, נכה צה"ל שנפצע במהלך שירות מילואים לפני 13 שנים ומאז הוא מורתק לכיסא גלגלים. הוא כיכב אצלנו בעונה שעברה בנולד לרקוד. היה אחד האנשים המרגשים בתוכנית. איתו טל גלאור מלשכת ראש הממשלה. גבירותיי ורבותיי, טל ואדם, בבקשה. עכשיו זה בא לטובה, ליום הבא אני נשבע, במחשבות, בהרגשות, בכוונות אני נשבע. היו ימים קולי נדם, סירה תרופה בלב הים, אין חוף מקלט, הכל עבד, אני חוזר ושוב נשבע. נשבע כמו היום הזה שבא, כמו מילה אחת פשוטה, בחיי אני נשבע. אדם וטל מלשכת ראש הממשלה, תראו מה קורה שם בלשכה, בראבו. אדם וטל, בראבו. אדם טוב לראות את חשוב הרי גולמר שמכבד אותנו בנוכחותו לשאת את דבריו. בבקשה. תודה רבה לצביקה, ואני חושב שבשם כולכם תרשו לי פעם נוספת להודות לאדם וטל על הריקוד המקסים והמרגש כל כך שלהם. באמת זה רגע של נחת שהענקתם לכל הקהל הרב שנמצא כאן הערב. כבוד ההורים המאמצים ומארגני הערב הזה, אורה ויאיר שני, כבוד יושב ראש ארגון נכי צה"ל מר מוץ מטלון, כבוד ראש העיר רעננה